Caress it! ארק, יש לך 20 שקל? לך לחדר שלי, לזה עם הספיידרמן, ליד השולחן, קח משהו. תודה. אני לא נכנס לבידוד! מה אתה נכנס? לא נכנס! אני הולך! אני בורח! אני לא נכנס! אני לא נכנס! אני בורח הביתה! ואני לא חוזר! אני לא חוזר! לא מעניין אותי! לא מעניין אותי! יו, בוא צלם, צלם אותי, יו, תראה, תראה. יצחק, דרסו, בוא דוני, בוא. מאמנת! רזית? את נגמרו לי הסיגריות. נו ו? נו, אז תקנה לי. תקני לבד. אבל אין לי כסף. בעיה שלך? אז תביא לי כסף. חבל. נו, תלווה לי כסף. ממש. את, נו, אבל אין סיגריות. לא, לא. אין לי סיגריות, אין לי סיגריות. בעיה שלך? אני תקועה אבל. אז חבל. מצבן אתה. ארק, יש לך מצית? אתה צריך ללכת לחדר מדריכים, יש שם מגירה, בתוך המגירה יש שקית כחולה. ליד השקית הכחולה יש שלט. מתחת לשלט יש מצית צהובה. תודה. קבוצת מעיין רק יופי. שמעת? וגם זה היה... יאו, זה שיר! חומה, אני מתה! אשל! אשל, אני פה! אני פה! אשל! אני פה! אשל! אני פה! אשל! איפה הכסף של היום משק? הפקדנו אותו בבנק, עכשיו צריך לחכות שהוא יאשר אותו. תודה. תקריא איתה. אז אפשר לראות את זה בכל מיני צורות. אם זה משהו עמוק, ההשפעות שלו הרבה יותר מוות, אלא הרבה פעמים יוצר אזורי דחייה, אזורי מגע. אריק, תביא קצת. לא. נו, אריק, תביא זירות. לא. אריק, תביא סיבוב. לא. אריק. לא. אריק. לא. אריק. לא. אריק. מהזירו? לא. נו, אריק, קצת. מהזירו? כן. ממש. לא. יואו, קמצנית. כמוכן היא עייפה. פר? מה זה מתאים לי זירו עכשיו? קחי 10 שקלים, תקני לי, אני אחזיר לך אחר כך.